אנחנו עם מיטל ברנע, מנהלת אחריות תאגידית ורגולציה במלונות דן. היי מיטל. אהלן. אנחנו רוצים להיכנס לאחריות תאגידית ESG בעולם המלונאות, גם עולם המלונאות קצת פוסט-קורונה, אבל אני חושב שאין סקטור אולי יותר בולט שיש לנו מאחורי הקלעים וקדמת הבמה מבחינת האחריות התאגידית ואיך זה פוגש בעצם את הלקוחות והארוחות. אז בואי רגע נתחיל קצת באיך את תופסת את הדברים מבחינתך. אז קודם כל זה מאתגר. כן. עצם קיומו של הפער מוביל לאתגר משמעותי, שבעצם משחק בין העולמות של... אחריות תאגידית, איפה שזה פוגש אותנו בחיסכון, אנרגיה, קיימות, מונחים מתוך הכלכלה המעגלית, פרויקטים ברי קיימה, שיש את התשתית, לכאורה, בענף המלונאות, בטח בחברה גדולה, עם הרבה מלונות כמו שלנו בישראל, עם כמות עובדים משמעותית. לעומת הצד השני של הבחוץ, שחוויה מלונאית היא אף פעם לא דלה. היא תמיד באה מעולמות, לפחות אצלנו, של שפע, של הנאה, של אקספיזם, שאתה לא תרצה להגיד, לתת אפילו תחושה לאורח ששילם כמה אלפי שקלים ללילה, כמה אוכל שמת על המחלקת, והאם <laughs> אתה באמת צריך. זה בזבוז מזון, אתה יודע, זה לא בסדר. כן. אז, אז זה סתם משהו <כן, שמציף <שמעין>, <כן> את, את הפער, ושוב הפער מוביל לאתגר. ו... והלקוח הישראלי פה, הלקוחה הישראלית, איך משהו זז, או הם, הם, הם גם מצפים היום דברים מסוימים כן לקיימות, או ירוק, או אחריות חברתית או משהו כזה? אני מזהה שכן. אוקיי. Okay. אני מזהה שלקוח, כמו כל לקוח, כמו כל צרכן, גם בישראל, מודע היום, mm -hmm. יש לו את הכלים, יש לו דירוג מעלה yeah. לצורך העניין, יש לו את הראי. אם הוא מחפש אותו, ולפעמים גם אם הוא לא מחפש אותו, כדי uh, לקבל מידע לגבי החברה, לגבי הארגון, מה הוא עושה uh, שתומך בערכים האלה. Uh, אני שמעתי כבר עורכים uh, שואלים שאלות uh, שבעבר לא היה אפילו את הגישה aha, לשאול aha, אותן, uh, שקשורות בתחום הזה, וזה מרשים אותם, וזה מעניין אותם, ו ואת חלקם uh, זה גם, uh, אצל חלקם זה גם מעורר מוטיבציה. לקחת... ואז, ואז מה, משתפים פעולה עם זה? זאת אומרת, נגיד יש את הסיפור הכבר עתיק יומין למדי יחסית של, כן, אם אתה לא משתמש במגבת, שלא יחפשו את השוק, הא, הא, האורח והאורחת הישראלית משתפים פעולה עם דברים כאלה? חלקם, חלקם, okay. ואנחנו מעודדים את זה, ואנחנו, חלק מהאתגר, כמו שאמרתי, זה למצוא את הכלים היצירתיים, כדי mm -hmm. uh, לתמרץ אורחים, שוב, לא לחיסכון במובן של uh, תנע. אבל כן, למחשבה כן. שהיא מתקדמת במובן היעיל, במובן mm -hmm. האפקטיבי, במובן של... נתגש על איכות, איכות כן. החוויה mm -hmm. ופחות אה, כמות האלמנטים. ויש שמקדם... איזה דברים, באמת, יש איזה דרכים להפוך את זה להפך דווקא, כמו שאת אומרת, לחוויה במקום לחיסכון, גם כשאני מגיע למלון ורוצה להרגיש שהשארתי אה, את החיים היומיומיים מאחוריי. יש אלמנטים. כן. אה, אף אחד לא יכולה לחשוף, אוקיי, אבל יש האמת, שזה באמת תחכום שקשור בלייצר התנהגות אחרת, על ידי מוטיבציה שגורמת לאנשים לפעול, זה גם עובד עליי בלי שאני שמה לב, ויש גם שיתוף, שיתוף של דברים שקשורים במחזור, דברים שקשורים בלא יודעי דורכים לעשות שימוש פחות במכוניות ויותר בדרכים אחרות. יש כל מיני mm -hmm. דרכים yeah. לשתף אותם. תראה, במלון, באחד המלונות שלנו בחיפה יש שבעה עובדים שהם חרשים, חרשים mm -hmm. לגמרי, והעובדים האלה עובדים בממשק ישיר מול האורחים. זאת אומרת wow. שהם דופקים בדלת של החדר וצריכים בדרך שלהם להבין אם נמצא אורח בחדר או לא, כדי לדעת אם להיכנס לפי הנוהל שמכבד את הפרטיות והכול, yeah. והרבה מאוד פעמים זה יכול על פניו לייצר ממשק בעייתי מול האורח. שיגיד למה אתה שם פה מישהו חרש. כן. תשים אותו במטבח, אני לא צריך... כן. אני לא צריך לקחת uh, חלק במאמץ להעסקת עובדים מוגבלויות. כן. וזה עובד. אה. כלומר, זה עובד בקטע החיובי. העורכים מעריכים כן. את, פרסט, את זה, זה. נכון, הם אה. מעריכים, אה. שותפים פעולה. גם אם יש אולי איזשהו, אה, איזושהי תזוזה קלה ב... הרגע הראשון כן. שלא כן. בטוחים, פתאום אחר כך אומרים זה הדבר איך הנכון. איך זה יפגוש את חוויית הרוח כן. כמו שהכרתי אותה, כן. אבל זה... זה עובד, זה עובד מאוד מידע. מאוד יפה. ואם את הזכרת את הנושא של הגיוון של כוח העבודה, ענף המלונאות, הוא עתיר עובדים, חסרים לעובדים, לא אני מניח שהיום גם לכם חסרים, יחד עם כולם. מאוד, מאוד, <laughs> מאוד, כולה. מאוד, כן. אתם עוסקים בגיוון כבר הרבה שנים, אלונות דן גם זכתה באות הגיוון על שם דוב לאוטמן לפני כמה שנים. איך מתמודדים עם זה ביום יום, ואיך גם מייצרים כאן אופק, כדי שזה לא יהיה רק בדרגים הנמוכים ביותר? אז uh, יש לנו פרויקטים שהם uh, חוצי חברה, חוצי רשת, שאני אומרת חוצי רשת, הכוונה היא uh, גם uh, ba, ba, בעניין, ברמה גיאוגרפית, כלומר יש לנו מלונות בצפת, ויש לנו מלונות באילת, ובירושלים יש לנו ארבעה מלונות. כמובן, המלך דוד. אז, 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 אז ב, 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 במנעד הגיאוגרפי וגם במנעד הדרג, עובדים ועובדות uh, בכל הדרגים, עם רב תרבותיות כמובן, uh, יש לנו uh, <מח> uh, בצורה מאוד uh, yeah. מגוונת. אז יש... פרויקטים שהם חוצי ארגון, שעצם העקביות בליישם אותם eh, מובילה להעמקה של תחושת השייכות, ו, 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 והופכת את, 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 את העבודה לבית באמת, eh, מעבר לדנ"א המשפחתי שמלווה את החברה, כן. והוא eh, לשמחתי, eh, עוד לפני שנולדתי, עומד mm -hmm. eh, לגמרי לגאווה עבורנו, okay. אז... Eh, הפרויקטים האלה ממשיכים ומקבלים כל פעם איזושהי אדפטציה מעודכנת, okay. למשל יש לנו מועדון ותיקים. שכל עובד äh, בוותק מעל גיל 25 שנה, משתייך למועדון הזה, באמת מייצרים äh, אקסקלוסיביות במועדון שמל. הזה. יפה. זה מדהים, וכמובן זה מושך אותנו לגיל מבוגר כן. של עובדים, מי שמשתייך לייצר 25 שנה וותק ולא יתחיל לעבוד בגיל 5, הוא כבר עובד מבוגר <אז> לפי הקטגוריות של היום. <laughs> ולעומת זה, איך אתה אטרקטיבי מספיק כדי לגייס את, את הדור הצעיר של העובדים, -hmm. דור ה-Y, דור ה-Z. -hmm. אז, אז גם פה יש פער, -hmm. ואנחנו עושים uh, פרויקטים שהם חוצי ארגון, גם בשביל לשמר תהליכים קיימים ולעדכן אותם uh, כדי שימשיכו להיות כן. אפקטיביים, וגם uh, לייצר uh, דברים נקודתיים חדשים uh, פר uh, צורך או פר איזושהי מגמה שאנחנו uh, מזהים שקורית. ו, ולצד כל אלה יש את המקרים המיוחדים, אתן דוגמה. כן, כן. Uh, באחד מהלונות שלנו בתל אביב, עובד uh, שנולד כגבר, ויום אחד uh, הודיע למנהל שלו שהוא... Uh, אישה, mm -hmm. בלי לעבור ניתוח לשינוי מין. Okay. אז אנחנו מכבדים את, ה, את הבקשה, תקראו yeah. לי ב, בלשון נקבה והכול, אבל פתאום נוצרה בעיה, אותה עובדת, אני מכבדת את הבקשה, okay. אז אותה עובדת yeah. ביקשה להתקלח במלתחות אה, עובדות. Mm -hmm. ובמלתחות עובדות אה, יש גם רב תרבותיות, yeah. ובין yeah. העובדות שלנו יש גם נשים מוסלמיות דתיות, שקשה להן. שבעצם גבר... לשיטתן זה, זה גבר, או, שזה, זה או זה לשיטת זה חלקן זה, כן. זה גבר. אז איך אתה מתמודד עם הסוגיה הזו? Mm -hmm. אפילו להנגיש את הסוגיה כדי להבין את, ה, את, ה, את הצורך או את הדרך כדי לפתור כזה דבר, mm -hmm. צריך כלים מיוחדים כן. אה, בלי, כדי לשמור על כבוד כן. ובלי לפגוע, או בלי להיכנס mm -hmm. לשיח שהוא זר או מפחיד או מביך. כן. אז יפה מאוד, ופתרתם דוגמה... את זה, הצלחתם כן, להתמודד עם כן, זה. יפה כן, מאוד, כן. יפה מאוד, זה החיים הנותיים. לא, רק שנייה, כן, צריך ברור. לחקור ולהבין, יש לנו כן. מאוד תוכן ש, שגם אנחנו כן. אה, פעם ראשונה פוגשים, ואנחנו רוצים ללמוד אותם אה, טבולה ראסה, ממקום כן. נקי, שמשרת את האינטרסים של כולם, ובעיקר מכבד, אז אה, כן. מאוד מרשים, ויש מוביליות מבחינת התפקידים? פעם עולם המלונאות היה אחד המקומות שהייתה יכול להיכנס בלי בהכרח תארים, השכלה, חשבה, דופק, דופק. כן. <laughs> <laughs> יש מוביליות בין כן. התפקידים, יש לנו גם פרויקט שאנחנו עושים עכשיו, שנקרא מיתוג מעסיק, שזה פרויקט, נגיד, חוצה שנים, זה כן. לא ייקח, זה לא זבנג <laughs> וגמרנו, וגם בשלב הסיור מוחות של הפרויקט הזה, יש... ועדת היגוי שמורכבת מעובדים בדרגים שונים, ממקומות שונים, מתרבויות שונות, בתפקידים שונים, וגם התמעיל לזה כשלעצמו מספר לנו סיפור על צרכים ועל תובנות של עובדים שמעולם לא חשבו שמעניין את מישהו מה הם חושבים. אז אני רוצה להאמין שגם המסקנות מהשלבים השונים שאנחנו נמצאים עכשיו בהתחלה אמנם, של הפרויקט הזה, ילמדו אותנו הרבה וייתנו לנו כלים. ממש יפה. ותגידי, לסיכום ככה, איפה אתם היום עומדים אחרי השנתיים האלה? הכל פתוח, הכל עובד, חלק עוד סגור? אה, לא הכל פתוח, אוקיי. כמעט הכל פתוח. אנחנו אה, אופטימיים אה, במגמת... אה, בואו נהיה אופטימיים יותר בקרוב. אוקיי. אוקיי. אה, כולנו מקווים שהקורונה מאחורינו, אבל אה. אני שמעתי את עצמי אומרת את המשפט הזה בשנתיים האחרונות. אנחנו דיברנו את המשפט הזה כמה פעמים גם פה. אז זו אופצימיות זהירה, אופצימיות זהירה, ואנחנו כמובן מקווים להמשיך להתאים את המוצר שלנו, את החוויה המלונאית, למנעד רחב של אורחים, כולל תארים. יפה מאוד, אז נבוא לבקר, מיטל, תודה בוא, רבה. בואו, <laughs> בואו, תודה. <laughs>